קרקע. אוקיי, אנחנו באחד המפרסים, ואנחנו הולכים לפקודה של הוול. אוקיי? הולכים לפקודה של הוול, הדיפולט יש פה את ה-basic wall, זה הקירות הבסיסיים, וקיר מורכב מקירות בסיסיים. זאת אומרת, ההגדרה של הקירות הבסיסיים צריכים להיות סגורים, כאילו זה מה שאתם מחפשים, ואז, אחרי שזה מוגדר כמו שצריך, אתם הולכים לקירות המורכבים. קופצים מעל ה-curtain wall שאני גם רוצה שתתרגלו, ועוברים ל-stacked wall, אוקיי? בוחרים את אחד מהם. עכשיו, אם הוא מתאים למאפיינים שלנו, אנחנו משחקים איתו. אם לא, אנחנו עורכים אותו, קופצים edit, או duplicate, או rename, משנים את השם, בואו נעשה duplicate, ונקרא לו בטון 30, פלוס בלוג 20. בכוונה אני מוכר אותם לא באותה מידה. לוחץ OK, לוחץ edit, ואז יש לנו את המאפיינים שלו. אוקיי, שימו לב שהקיר ממ"ד, קיר ממ"ד 25 צריך להיות מן הסתם הבטון שלנו, הוא אמור להיות מתחת לקיר בלוקים, והוא מתחיל, ואז זה נקרא variable. הקיר לבנים יתחיל מ-300, הגובה שלו יתחיל מ-300, זאת אומרת מכאן לכאן יהיה 300. אוקיי? שימו לב גם שאני הגדרתי את זה, שזה באקסטריור. שזה החלק הפנימי וזה החלק החיצוני. אם אנחנו רוצים לשנות את המרכז, שאנחנו רוצים שאחד האנשים לפי המרכז, אנחנו מוכרים one center line. זה יושב על זה במרכז, אבל זה לא משהו שמקובל. אוקיי? ובדרך כלל הקו הזה הוא קו רציף, והבליטה היא כלפי פנים, ולכן אנחנו נחזור למצב הקודם של האקסטריור. יש לנו אפשרות גם לעשות פה פליפ ואופסט. קצת, אוקיי? או לעשות אופסט, נגיד, אם זה לא מספיק, אז אנחנו יכולים לרשום פה מינוס 2 או משהו כזה, אם זה בולט החוצה, אנחנו לא רוצים להגיד, אוקיי? לרוב, זה תלוי מה רוצים ומה המאפיינים, ואז לוחצים על OK, דרך אגב אפשר להכניס פה עוד כמה קירות, ומסרטטים את הקיר. אוקיי, אם היינו במפלס מרקר, אז היינו רואים שהמפלס הראשון מ-0 עד 300 זה בטון, ואז אם נעביר חתך על הקיר הזה, אנחנו נראה שהוא מתחיל. מה? שהוא מתחיל מבטון עשיתי בהגדרות, כן. מה רושם לך שגיאה? אז תקראי את השגיאה. רושם שגיאה, כנראה שיש שגיאה. אוקיי? זה קיר בטון וזה מתחיל קיר בלוק. שוב, עוד פעם, אמרתי לכם, אם הוא נותן לכם שגיאה, יכול להיות כמה סיבות. אחת מהן שההגדרה של הקיר, בואו נראה לכם פה איזה נותן שגיאה, נגיד מקרקע, מוגדר לי בטעות עד קרקע 120. אוקיי? הוא לא נותן. למה הוא לא נותן? כי הגדרתי את הקיר בגובה 120, אבל קיר בגובה 120 לא מתאים לקירות מורכבים, הוא צריך לפחות 350. אוקיי? לכן הוא נותן שגיאה, זה מה שאמרתי פעמיים. אז עדיף להתחיל, עוד לפני שבונים את הקיר, מההגדרות הנכונות. הקיר הזה מתחיל מקרקע מינוס 50.